כדי לבדוק מה שלום משפחות החטופים. מצטרפת אלינו אפרת מצ'יקאווה, קרובתו של גדי מוזס בן ה-80, ממקימי ניר עוז שחטוף ונמצא בידי ארגון הטרור. שלום לך. יום קשה, עוד יום קשה מאוד, מאוד מאוד קשה. את שומעת את הדברים. שלום זו מילה... שלום זו מילה גדולה. מסובך, מאוד. את שומעת את הדברים. גם גיא מביא כאן את המסמך שנתפס בידי חמאס, שבראשו התעללות במשפחות החטופים, התעללות פסיכולוגית. הסרטונים שחמאס משחרר אחרי רצח 6 החטופים, נראה שהוא תכנן את זה טוב וידע שהוא משחרר את הסרטונים הללו לאחר הרצח. הוא עושה את זאת סרטון אחר סרטון, באופן שיטתי. איך זה גורם לכם להרגיש? תראה, אני לא יודעת להגיד מה רמת האמינות של כל מה שנמצא שם, או מי כתב את המסמך הזה, אבל מה שאנחנו כן יודעים להגיד זה שאת מזוודות הכסף ואת הכוח וההתחזקות של חמאס ואת הטבח הזה שהם יכלו לעשות, אפשרו כנראה מהצד שלנו. התעלמות מוחלטת מהעזרות של התצפיתניות ושל פיקוד אחר, ואני חושבת שאנחנו היום מבינים את גודל ההפקרה, שמר הפקרה הוביל אותנו אליה, ואני באמת מאוד מאוד כואבת. אני מנסה לחשוב, באמת, הימים, השבוע הזה היה כל כך קשה ליבי, עם כל המשפחות, זה מאוד מאוד קשה לנו לנשום מההפקרה הזאת. ואני מנסה לחשוב מה עובר על אזרחי ישראל מכל הקשת הפוליטית. מה הם חושבים על כלכלה מופקרת, על זה שהתלמידים מופקרים ולא בבתי הספר, על זה שהיישובים הרוסים עדיין בדרום ומופקרים, על היישובים שהרוסים ומופקרים בצפון, ובעיקר, מה הם חושבים על ההפקרה של החטופים בעזה, שלא לדבר גם עם כל המשפחות והאזרחים האחרים המודאגים. אנחנו כולנו מופקרים, ואני לא מצליחה להבין איך יכול להיות שזה עדיין קורה ושוב שמים מכשול או שם מההפקרה את המכשול על להחזיר אותם הביתה. הרי זה ברור שמדובר בהפרת אמונים בסיסית מאוד מאוד קשה. איך מדינת ישראל רוצה רגע יכולה להפנות את תשומת לבך אפרת לראיון של ראש הממשלה לפוקס ניוז אתמול בעניין משפחות החטופים. הנה, בוא נראה רגע את הדברים ביחד. I don't judge the families. I mean, they're going through enormous anguish. We have a responsibility both to get the hostages out, but also to prevent Gaza from becoming the terror enclave again. And ultimately, Israel is a democracy, and the government decides how to balance these two needs, and that's what we're doing. אפרת, ראש הממשלה מנסה לאזן בין הצרכים הביטחוניים לכאב משפחות החטופים. את מרגישה שהוא עושה משהו יכול כדי להחזיר אותם הביתה? ממש לא. אתה יודע מה קפץ לי מהקטע, מהסינק הזה שאתם בחרתם להראות? שאומר, we are a democracy. Are we a democracy? האם באמת אנחנו דמוקרטיה? שמר הפקרה אחד מחליט, מועל בכל המקצועיות של כל המתווכים שלו ואנשי המקצוע הנפלאים שנמצאים מסביבו, ושר הביטחון שטוען שהוא לא צודק וצריך קודם כל להביא את החטופים. האם אנחנו באמת חיים בדמוקרטיה? אני באמת שואלת. איך יכול להיות שמר הפקרה אחד מוביל עם שלם למצב שבו אנחנו נמצאים? תראה, אנחנו מדברים על חמאס, אני חוזרת למסמך שאתם הראיתם. חמאס זה חמאס. לנו אין דבר עם חמאס, הם איומים. הם זוועה, הם מפלצות, אבל אנחנו בחרנו בדמוקרטיה עליה מדבר מר הפקרה לראש ממשלה אחד. את מסרבת לקרוא לו בשמו, אני רואה שזה... קיימת אחריות. שזה משהו שהוא עקבי, את קוראת לו מר הפקרה במקום ראש הממשלה נתניהו, זה משהו ממש. זה משהו שאת דוגלת בו. הוא מאוד עקבי בגלל שאין לי מילים, האמת היא שיש מילים אחרות שאני בבטן מרגישה, ואני... קשה לי להשתמש בהם. אני חושבת שהוא כבר יותר ממר הפקרה, זה כל כך כואב. אני מרגישה וקוראת לפעולה לעם ישראל. דמוקרטיה אמרנו, בואו נשמיע את כולנו, בואו תצטרפו אלינו במוצאי שבת, ב7 בערב, בבגין, צאו במיליונים,
כי הרי זה דבר הומניטרי, זה לא ימין וזה לא שמאל וזה לא אף אחד. זה אנשים שיש להם לב, ואם יש לב ואם באמת אכפת לכם, זה לא הזמן לכאוב בבית, זה לא הזמן לפחד מההפחדות של מר הפקרה בבית, זה הזמן לצאת לרחובות. מה התשובה שלך לגבי מה שחמאס אומר? את יודעת, חמאס במסמך שדיברנו עליו קודם, מדבר על כך שצריך להגביר את הלחץ הציבורי על ראש הממשלה, שצריך לצאת, צריך לעודד יציאה להפגנות, יציאה של אזרחים למחות נגד מדיניות הממשלה. איך את מגיבה לסיטואציה הזאת כשאת שומעת שזה בעצם מה שחמאס מנסה לגרום כאן? זה לא מרתיע אותך? חמאס הוא מפלצת בפני עצמה. אנחנו, אזרחי מדינת ישראל המאוד מאוד מודאגים, אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו באמת פנימה ולהבין מה קורה פה. ומהי הדרך הדמוקרטית שלנו אם לא מחאה? הרי אנחנו לא יכולים לעשות דברים אחרים. אנחנו לא יכולים בינתיים להשפיע בצורה אחרת. זה הדרך שלנו. אם יצאו מיליונים לרחובות, כולנו יישמע. אנחנו זועקים את הזעקה של החטופים המופקרים בעזה. כל יום שעובר מסכן אותם. שום מבצע צבאי לא צריך עכשיו לצאת לדרך. אנחנו יודעים שהם בסכנת מוות. אם גדי שומע אותך עכשיו, אנחנו צריכים אותם בבית, הם ראויים לחופש הזה, הם ראויים לברית האמונים הזו שיש לכולם עם מדינת ישראל. איזו מדינה, לאיזו מדינה הפכנו? אפרת. המדינה שמפקירה? אם גדי עכשיו שומע אותך, יש משהו שתרצי לומר לו? בוודאי, אני רוצה שגדי ידע שכולנו ביחד, וכמו שהוא רואה ובוודאי שומע שוב ושוב, אנחנו חזקים, אנחנו לא מוותרים, אנחנו לא מהמפקירים, לא ניתן לבגידה הזאת להמשיך, אנחנו נדאג לזה שאתה תחזור הביתה ורק תחזיק מעמד. עוד קצת גדי שלנו, אנחנו מחכים לחיבוק שלך, אנחנו מאוד אוהבים אותך. אפרת מצ'יקאווה, אנחנו מאחלים לכם, לכולנו, שגדי ועוד 100 חטופים וחטופות יחזרו במהרה ובבריאות הביתה, בחיים. אנחנו תודה. באמת מבקשים, בואו איתנו לרחובות, אנחנו חייבים לזעוק יחד נגד ההפקרה הזאת, לא עוד, הם יחזרו הביתה. אנחנו צריכים להישאר חזקים, אולי להתרגש לכמה רגעים, אבל לחזור לחוזק הפנימי שלנו ולדעת, לא עוד להפקרה, אנחנו נלחמים בזה, אנחנו נלחמים להחזיר אותם הביתה, כולנו יחד נחזיר אותם הביתה. תודה רבה. אפרת, תודה רבה.